לחיות, לגדול בידיים טובות. מולי וצומי חוגגים את יום העצמאות. זהו, אנחנו מוכנים. מוכנים למה? ומה זה המקל הזה? צומי, זה לא סתם מקל. זה מקל בשביל להניף את הדגל. מה? נראה לך שאני צריך מקל בשביל להניף את הרגל? תראה איך אני מניף את הרגל יפה. צומי, לא את הרגל, להניף את הדגל. ביום העצמאות נהוג להניף את דגל המדינה. ברור. צומי, אתה יודע מה זה יום העצמאות? כן, ברור שאני יודע מה זה יום העצמאות. קלה קלות בתעמתות, קלות קלה בתעמתה. מי לא יודע מה זה יום ה... יום העצמאות? מה זה יום העצמאות? יום עצמאות, יום עצמאות. יום עצמאות. אני יודע מה זה. זה כשממש חם בחוץ וכולם צמאים. יואו, איך אני צמא. זה נקרא יום עצמאות, ולכן ביום עצמאות צריך להקפיד לשתות הרבה מים ולחבוש כובע. כן. מולי, חכה רגע, חכה דקה. מה? כך. כך, תשתה, שלא תהיה צמא ביום עצמאות. מה? תשתה, תביא לי. צומי. יום עצמאות שמח. צומי, אם אתה לא יודע משהו, פשוט תשאל. מה זה? אמא לא יודע משהו, אני לא ותר. מה זה? בלי להתבייש, תמיד כדאי לשאול חבר. אז מה זה יום העצמאות? אין לי מושג בכלל. יש לך אותי, איך תדע אם לא תשאל? מה זה? מולי, מה זה יום העצמאות? טוב ששאלת, אוזניים אליי. ביום העצמאות, צומי, אנחנו חוגגים יום הולדת למדינה. מה? גם למדינה שלנו יש יום הולדת? בוודאי. צומי, היום שהמדינה שלנו נולדה, הוא היה יום מרגש מאוד. מה, אתה זוכר את המדינה שלנו כשהייתה תינוקת? לא, זה היה מזמן, עוד לפני שנולדתי. בה' באייר, 1948, דוד בן גוריון הכריז בזאת על הקמת מדינת ישראל בארץ ישראל. ומאז, צומי, בכל שנה, בתאריך הזה, אנחנו חוגגים למדינת ישראל יום הולדת. ולכבוד יום ההולדת שלה, אנחנו תולים את דגל ישראל על החלון. בדיוק. יום הולדת שמח. מולי, יואו, יש לי ממש רעיון טוב. אולי לכבוד יום ההולדת של מדינת ישראל, תכין עוגה בצורת דגל מדינת ישראל. צומי, וואו, זה רעיון ממש נהדר. רוצה לעזור לי? לא, תודה, אני עשיתי מספיק. מה עשית? אני נתתי את הרעיון של העוגה, של הדגל. ומאוד התעייפתי מזה. אולי נעשה, אתה מבין? אז טוב, אז בהצלחה עם העוגה, אני הולך לנוח. חג שמח, החכמתי. תודה. להתראות. חג שמח. רוצים לראות עוד פרקים? לחצו כאן. קלקלות בתעמתות. ואתם גם מוזמנים להירשם לערוץ ולהיות הראשונים שצופים בכל הסדרות החדשות. לחצו כאן. קדימה, למה אתם מחכים? לחצו, נו. לחצו אצלי. פה. לא, אצלי. צומי, זה אותו דבר. כאן.